שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם איך לעשות משהו בסגנון הזה. כן, די מפחיד. סבבה. אז עכשיו תפתחו פרויקט חדש ותמצאו את הוידאו שלכם ותגרו אותו פנימה. אוקיי, עכשיו מה שאתם בעצם צריכים לעשות זה למצוא את החלק שאתם רוצים לערוך אותו. בקונטרול שיפט D יכול לפצל את הקליפ שלכם. תזיז אותו להתחלה ואז תגיעו לסוף שלו ותלחצו N. תסדרו את סביבת העבודה כדי שיהיה לכם נוח. תסתכלו אם זה הקליפ שבאמת רציתם לערוך. אוקיי, זה לא מה שרציתי, רק רגע. אוקיי, סידרתי. עכשיו לכו לחלק שבו אתם פותחים את העיניים, או איפה שאתם רוצים להתחיל את האנימציה של העיניים, ותלחצו Layer, New, Solid. תעשו אותו לבן, Make Comp Size, ואישור. עכשיו או שפשוט תיצרו עוד אחד, או שתשכפלו אותו בעצם. Edit, Duplicate, והנה יש לכם שני לבנים, כל אחד זה לעין אחרת. עכשיו בעצם תורידו להם את ה-Opacity ל-0. אתם לוחצים על החץ בצד, Transform, ותורידו את ה-Opacity ל-0, כדי שנוכל לראות את מה שקורה מאחורי. עכשיו, תבחרו את האחד שאתם כרגע רוצים לערוך. תשנו לו את השם לעין שמאלית. אותו דבר גם לשני. אוקיי, עכשיו קחו את הפן, תלחצו על הפן טול ותציירו מסביב לעין שאתם רוצים שיהיה אפקט. נסו להיות יותר מדויקים בחלק הזה, כי זה החלק היותר חשוב. אני כרגע אעשה את זה כמה מהר שאני יכול בשביל המדריך, אבל אתם תשקיעו. זהו. עכשיו אפשר להעלות את ה-Opacity שוב ל-100 ותראו ככה זה נראה כרגע. עכשיו, כדי ליצור את האפקט הראשון, לכו למאסק, מאסק פדר, וטיפה תורידו את זה, תעלו, סליחה, כדי שזה ייעלם כזה. שנייה, אני רק אעשה את זה קצת. עכשיו, לכו למוד, אם זה לא מופיע לכם תלחצו F4, ותלחצו על Classic Difference. עכשיו זה כבר נראה מגניב, תעשו את אותו הדבר גם לעין השנייה. אוקיי, עכשיו בעצם תלחצו על Layer, New, Solid שוב, רק הפעם תעשו אותו בצבע שאתם רוצים שהעין תזהר, אני אעשה את זה אדום. ואז בדומה לקודם, תהפכו את ה-Opacity ל-0, תבחרו ב-Pen Tool, כדי שנוכל לגזור אותו, ואז תלחצו על הריבוע הזה לחיצה ארוכה, ותבחרו את העיגול. עכשיו תעשו עיגול מסביב לעין. זהו. עכשיו אתם יכולים שוב להעלות את ה-Opacity ל-100 כדי לראות איך זה נראה. סבבה? עכשיו, בואו נוסיף לו את האפקט של ה-Glow, כדי שזה יזהר ולא סתם יהיה מוזר כזה. אז כפתור ימני, אפקט, Stylize ו-Glow. עכשיו אתם יכולים לשנות את ההגדרות של Glow לאיך שאתם רוצים, או שאתם יכולים לעשות כמוני. אני עושה את זה on top. בואו נראה.
אני אעלה קצת. אוקיי, כבר רואים שזה זוהר. אפשר לשחק עם ההגדרות עד שזה ייראה לכם בסדר. אוקיי, אחרי ש... לא, רגע. אוקיי, עכשיו שוב הולכים למוד ו-overlay. זהו, תראו איזה מגניב זה נראה. אוקיי. אתם יכולים קצת לסדר את המאסק כדי שזה ייראה יותר טוב, וזה נראה מפחיד. אוקיי, עכשיו, כמו שאתם רואים, אם אני מזיז את ציר הזמן, זה לא עוקב, זה לא נראה טוב. אנחנו צריכים לעשות שזה יעקוב אחרי העין. עכשיו, יש אפשרות לעשות את זה דרך טראקר, שאת זה אני אסביר במדריך אחר, או להזיז את זה פריים, כמו שעכשיו אני אראה לכם. אתם פותחים את החץ בצד, נכנסים לתוך מאסק, ומסמנים את השעון הקטן ליד מאסק פאת', כדי שהוא יהיה לו K-פריימים שונים שתוכלו להזיז את זה. עכשיו, אתם עוברים כמה פריימים קדימה באמצעות ללחוץ על Page Down, ומסדרים את זה קצת, לפי העין. רגע, אוקיי. עכשיו עוד כמה פריימים עוברים, ושוב מסדרים את זה לפי העין, ושוב, וככה. או שתעשו את זה לפי הטרקר שאני אסביר במדריך אחר. אותו דבר אתם צריכים לעשות גם לאדום ולעין השנייה. עכשיו, בשביל שאתם עוצמים את העיניים, כדי שלא יראו את זה, תסמנו ליד opacity את השעון. אותו דבר גם באדומים. אני כאן עושה רק לעין ימין. הנה, עכשיו זה החלק שפה אני יוצא את העין. אז אני מוריד את זה ל-0 ואת זה ל-0. ואז אתם תראו שהוא הופך פתאום ומופיע. אתם יכולים להסתכל ב-opacity איך זה משתנה. וזהו בעצם, תעשו ככה גם לעין השנייה, ובהצלחה. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב לצ'אנל שלי, וגם לייק מאוד יעזור. תודה רבה. אני מקווה שנהנתם.